טוב, אז אנחנו לומדים על על כוחות הרעים שיש באדם ובעולם, ורק נתחיל מ... אנחנו כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, אבל צריך כל שיעור לפתוח במשפט הזה. כל מה שאנחנו אומרים, אנחנו מדברים לא על קדוש ברוך הוא. על קדוש ברוך הוא אי אפשר לדבר טכנית. חוץ מזה שזה מהותית, לא נכון וכל זה, אבל זה טכנית. ברגע שאתה מדבר עליו, אתה כבר מדבר לא עליו. כי על בחינה, כי כל מה שאתה מדבר, אתה תמיד מדבר על משהו מבחוץ. ולכן, תודה רבה. לכן אנחנו לא מדברים על קדוש ברוך הוא. על מה כן? על הופעות. הופעות אלוקיות. אז יש הופעה, וזה דבר הזה הוא נקרא ידיעה עליונה, ואצלכם זה מופיע במקור מספר אחת, שזה, אני ממליץ לכם ללמוד את שתי שורות הללו, שורה וחצי, בעל פה. לדעת את זה, פשוט בעל פה. עיקר האמונה היא בגדולת שלימות אין סוף, שכל מה שנכנס לתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגבי מה שראוי להיות משוער, ומה שראוי להיות משוער אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי מה שהוא באמת. תראו, זה ניסוח מדויק לכם פה מעת הרב קוק, מה זה אמונה, עיקר האמונה. מה זה עיקר האמונה? במה אנחנו מאמינים? אז זה. נזכור שכל מה שאנחנו מדברים, לא מדברים על השם יתברך. שכל מה שנכנס לתוך הלב, אלא זה ניצוץ קטן למה שראוי להיות משוער. מה שראוי להיות משוער, אינו עולה כלל בסוג של ביטול. זאת אומרת, אין שום דבר. בין מדרגה הראשונה לשנייה, יש איזשהו יחס. זה ניצוץ קטן ובטל למה שראוי להיות משוער. יש משהו, אבל במה שראוי להיות משוער ומה שהוא באמת, אין כלל סוג של קשר, סוג של ביטוי. אחרי שאנחנו מבינים את העיקרון הזה, אז אנחנו מגיעים ננסה להבין היום מה זה מהות הרע בעולם. כי ידוע רע, חזל קוראים לזה טוב מאוד. לא סתם טוב, אלא טוב מאוד. זהו יצר הרע. מקור מספר 2 אצלכם, ונה טוב מאוד, ונה טוב זה המוות, טוב מאוד זה יצר הרע. אז מה המשמעות? ש טוב זה רע. מה זאת אומרת שהרע זה טוב מאוד? אלא כשאנחנו מדברים על טוב, אנחנו מבינים שמושג, עצם המושג טוב, הוא מושג פרדוקסלי. מה פירוש שזה דבר פרדוקסלי? יש מישהו זוכר מה המשמעות של פרדוקס? כן? סיעה פנימית במושג עצמו, נכון? אז מושג טוב הוא מושג פרדוקסלי. יש מישהו שיכול להגיד לי למה טוב זה פרדוקס? מה הסתירה פנימית בתוך הטוב? לא. סתם, מילה טוב. האם טוב? טוב כשל עצמו, משהו טוב. האם זה פרדוקס? אוקיי. אבל אין כאן סתירה פנימית בתוך המושג. נכון. למה?
למה לא יכול להיות טוב כשלעצמו? למה? הכל טוב, פשוט. לא, כשאני אומר למה הכל, זה לא אומר שאני לא מסכים, אני פשוט, פשוט מגרה אתכם לחשוב. מה? טוב, טוב. לא יודע פה כי טוב, פשוט כיף כזה, כיף. אתה נהנה מזיב השכינה, משתזב מזיב השכינה. פשוט כיף. מה? אז איך אתם מגדירים? מה זה טוב? מה? טוב השם לכל, רחמיו על כל מעשיו. אנחנו יכולים לצטט הרבה פסוקים. אני אומר במהות, במשמעות. מה זה? מה מה? ההפך מהרע, נכון? ומה זה רע? ההפך מטוב. ומה זה טוב? התקדמות. נגיד כשכוחות רוסים מתקדמים באוקראינה. זה טוב? איך אתם מגדירים? מה זה? כן, נכון, נכון, אבל להתקדם למה, ומה זה? טוב לא קיים כשל עצמו. הוא חייב בשביל זה מישהו. ואם אתה עכשיו קונה לעצמך גלידה, אתה עשית טוב? אתה נתת לעצמך מתנה, שם, 1,000 שקל. הוצאת מכיס אחד, נכנס לכיס אחר, וזהו, עשית טוב. וישר. זה צריך להיות מישהו מחוץ אליך. כן. נכון, עוד לא, עוד לא, אתה צודק, עוד לא, עוד לא, נכון. זאת אומרת, טוב, הוא חייב לכלול בתוכו העטבה. אין טוב סטרילי. טוב כשלעצמו, טוב נטו, לא קיים. כי טוב הוא כולל בתוכו, זאת אומרת, הוא חלק מהדרישה, המשמעות של מושג טוב, זה העטבה. כשאתה עושה משהו למישהו יותר טוב ממה שהיה עד עכשיו. העטבה. וכל העטבה כוללת בתוכה את חיסרון, את הרע. כי זה לא, זה דבר שהוא כאילו אגואיסטי. אם אתה עכשיו, כמו שאמרתי קודם, אתה נותן לעצמך צדקה, אז זה לא, לא, אין בזה שום דבר. זה חייב להיות מישהו שהוא לא אתה. כי לאתה, כי לך זה כיף פשוט. זה לא רע, זה פשוט משמעות של לעשות טוב, זה מישהו שאחת עושה לשני, כי אם אתה עושה לעצמך, אז מה, זה דבר שהוא נענתני, וכדי, והטוב, משמעות של מושג טוב, זה משהו שהוא אלטרואיסטי, זה משהו שהוא צריך אחר בזה. טוב.
טוב ההטבה. זאת אומרת, אתה עושה את זה יותר טוב ממה שהיה עד עכשיו. לא, אבל אם אתה עושה זה לעצמך, אז הדבר הזה שיש לך בזה אינטרס. זאת אומרת, זה כאילו הנאה. אנחנו, כשאנחנו מדברים על משהו, נגיד, אני אתן דוגמה כזאת. אולי או שאולי תפתחו חלונות או מזגן או משהו. אפשר גם וגם, כן. אפשר גם וגם, זה לא, לא מפחיד. כן. תודה רבה. הטבה, הטוב, הוא יוצא מתוך הנחה שאתה עושה את זה לא בשביל, לא בשביל ענה עצמית, אלא אתה עושה את זה משהו שלך אין בזה אינטרס. אחרת, למה זה טוב? זה פשוט אדם, נגיד, הוא אכל, אכל לעצמו. אבל אם הוא נתן למישהו לאכול, אז אנחנו קוראים לזה הטבה. אז אולי נחפש הגדרה, אולי באמת, אומר, כמו שאומר הפסוק, לא טוב, כיוון שאדם לבדו. לא טוב, היות, כיוון שאדם לבדו. הוא לא יכול לעשות טוב. טוב, כשאנחנו, למה שאנחנו קוראים טוב, אנחנו מתכוונים תמיד שזה, אתה עשית את זה לא לשם עצמך, כי אז זאת המשמעות של טוב. וזה, אז זה מרכיב אחד. מרכיב שני, שיש בזה משהו שהיה יותר טוב ממה שהיה קודם. כן, זאת אומרת, יש ההטבה. ההטבה זה אומר שבתוכו יש רע. כי טוב לעומת טוב מאוד זה רע. כן, זאת אומרת, טוב הוא מדרגות. זאת אומרת, אם היא קצת טוב, או הרבה טוב, אז הקצת טוב לעומת הרבה טוב זה רע. למה זה רע? כי יש לך אפשרות לקבל הרבה טוב, קיבלת מאה, נגיד מישהו בא ונותן לך, נותן לך תרומה, צדקה, שקל. אז זה טוב, אבל זה גם רע, כי הוא, כי אתה אומר, רב קמצן, כן? אתה קולט את הטוב מועט, טוב מועט, כמשהו שלילי, לא כמשהו חיובי. אבל אפשר לתת את הרע, כשאנחנו יותר מודעים וחיים את הרע, אנחנו מבינים, אנחנו עושים יותר טובים. גם. כן, גם. זאת אומרת, זה מה שאתם, מישהו ניסה להגיד את זה, אולי אתה, שאם זה כמו שאם הכל יהיה בצבע תחלת, אז אנחנו לא נדע מה זה תחלת. נכון? אתם מבינים את העיקרון הזה. אם אין שום דבר חוץ מתחלת, אז אתה לא יודע מה זה תחלת. אז זה דבר גם טוב. כדי שנדע מה זה טוב, אנחנו חייבים משהו רע. בתוך הטוב, כאילו בתוך כדי להשוות, כדי... מה אתה אומר? גם בהטבה לאחר, מה? תמיד יקבל מזה משהו. כן, ככה יש כאלה שככה אומרים, ככה ביטוי כזה יש.
כך אומרים, אבל אני לא מסכים עם זה. כאילו, זאת מטבע לשון כזה, ככה אנשים מדברים. אבל באמת זה לאו דווקא. וגם אם כן, זה שאתה מקבל מזה משהו, הוא לא פוסל מהות הטוב. זאת אומרת, רופא שהציל חיים שלך, וזה, ועבד שם, לא שלך, מישהו שם. רופא הציל שם חיים, שם פרמדיק הגיע, עבד, בום, הציל חיים שלו. אז הוא קם, נו, תגיד לו תודה, למה? הוא מקבל משכורת. הוא אפילו נהנה מזה. זה שהוא נהנה מזה, זה לא מוריד את ערך של טוב. גם אם תענה, נכון. אתה מסכים עם מה שאתה אומר עכשיו? בסדר, זה שאלה אחרת. אבל אתם יודעים, זה חשוב לא לעוות לעצמכם את המוח ואת הנפש. אל תגידו סברות שאתם לא מסכימים איתם. אז יש אולי שאלה, מה ואיך, אבל זה סברה עקומה. אז מה זה אומר שבן אדם נהנה מזה? זאת אומרת, כל השאלה, אם זה מוטיבציה העיקרית שלו. אם הוא בא בשביל משכורת, אז אולי באמת יכול להיות, יכול להיות. אבל רוב האנשים לא עושים את זה בשביל משכורת, גם אתה משלם. רופא עובד ומורה מלמד והחייל נלחם, לא בשביל לקבל שם בסוף החודש שם כסף. אם כן, אנחנו יודעים על שם משהו, שכירי חרב, דברים כאלה, אבל רגיל. חייל מסכן את החיים שלו. ואתה נותן לו 800 שקל בחודש. אבל קיבל, יפה, זהו, מה אתה רוצה. לא, אנחנו מבינים, נכון, קיבל, וזה לא פוסל. זה לא מפחית מהערך. אז מה הפרדוקס? שמושג טוב כולל בתוכו רע. ולמה זה כך? זה בגלל שבריאת העולם, כשהעולם שלנו נברא, הוא נברא לכתחילה בצורה של הבדלה. זאת אומרת, בריאת העולם זו הייתה הבדלה. כמו שדיברנו אתמול, בין קודש לחול, אור לחושך, ישראל, וכן כל זה, אבל נוסף לזה גם כל מהלך הבריאה, הוא כולו היה בצורה של הבדלות. נגיד, כשאנחנו אומרים, דבר ראשון שנברא, אור, אז כתוב ויבדל השם בין האור ובין החושך. אם הבדיל, סימן שבהתחלה הם היו מיוחדים. נכון? אחר כך מים מעל הרקיע, מים מתחת לרקיע, נבדלו. מים והאדמה. וככה כל דבר. מה שאתם רואים, שכל מה שיש זוגיות בתורה, התפילין, לוחות הברית, כל זה סימנים של הבדלות. אחד דיבר אלוקים, זוכרים את המשך? זה. אידיאל עצמו הוא אחד, ואנחנו קולטים אותו בשתיים. כן, כמו שפסוק אחר אומר, קוד וריק נאום השם, כפטיש יפוצה צלע. כן? גם גמרא בשבת מדברת על העיקרון הזה. דבר אחד, בעולם שלנו מופיע בשתיים. למה? כי אנחנו רואים את
סליחה שנייה. כן, עוד מעט אנחנו נראה פה משהו עוד, אבל מי שאל? לא. זה בגלל שתודעה שלנו, אנחנו נברנו בתודעה, או אפילו אפשר להגיד ככה, אחרי חטא אדם הראשון. טוב, זה מורכב, זה לא פשוט. כל מהלך בריאה היה שתיים, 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 גם אדם עצמו התפצל לשתיים. כן, זכר ונקבה, הוא היה דבר אחד, הם הופיעו כשתיים אחר כך, כן, כאיש ואישה. וגם אדם עצמו התחלק לשתיים. שימו לב שגוף שלנו מחולק לשתיים. שתי עיניים, שתי אוזניים, ריאות, שתי כליות, אפילו לב שלנו בעצם בנוי משתיים, והדגם לכל זה, זה מוח. מוח שלנו גם מתחלק לשתיים, גם הוא נראה פיזית כשתי חתיכות, אחד עם השני, שתי אונות מוח. אז זה לא דברים מקריים, זה אמירה מסוימת, זה שדר, שהבריאה האלוקית היא כזאת. תחשבו, זה אחד הדברים שאני מנסה ללמוד את זה לעצמי, וגם ללמד לכם, זה הרעיון שתנסו לראות, כמו שחזל אומרים, לראות את דבר השם במציאות, בעולם. זה שהעולם בנוי בצורה כזאת, שהכל פה הולך על שתיים, ירח, שמש וירח, שני מאורות הגדולים, שהם גם התחלקו לשתיים, וגם זה שכל הבריאה כולה, אם תחשבו סתם, טכנית, יש כל כך הרבה סוגים של בריאה, בעלי חיים, עם כנפיים, בלי כנפיים, צבעים שונים, צורות שונות, זחלים, יונקים, סוגים כאלה וכאלה וכאלה, זה כל כך הרבה סוגים, עם חרקים ואדם והכל, הכל, הכל, כל כך רב גוניות, כל כך עשירה פה בעולם, אבל כולם יהיו עם שתי עיניים. יש גם כאלה בעלי חיים עם 16 עיניים, באמת, אבל הם מחולקים 8 ו-8, כן? זה שני קבוצות, כי זה סוגים שונים של קליטה, כמו הכבישים, כמו... יש את זה בצל דבורים. מה אתה אומר? זהו, מוזר, נכון? אבל אין. כמו שאין ייצור עם קרן אחד, ואז הנה, לא, מצאנו שם, קרנף, כן, אבל גם שם, אחד ופה, אבל נו, נגיד שם, שם חד קרן, שאדם הקריב אותו, לא, בסדר, זה שם, אולי זה, יש דעה כזאת שזה היה תחש, אבל במציאות, כמעט ולא. אבל לפחות יש אחד, נו, זהו, מצאנו שם איזה קרנף, בספק, יש קרנף עם, אבל עין לא. אין ניצור עם עין אחת. למה? אתם יודעים, הרי זה, כשאתה קולט את עצמך, שאתה חי בעולם הוא כזה וכזה, אז אתה פסיבי. אבל מה שאני מנסה לעשות לעצמי, ואני ממליץ גם לכם, תנסו להתייחס לחיים שלכם, בגלל המציאות, לעולם שאתם נמצאים, וכל מה שאתם פוגשים, אתם קוראים משהו על עולם של חיידקים ועולם של אטומים, תנסו כל הזמן לחשוב שזה מישהו מדבר איתנו בצורה כזאת. זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, על ידי זה שהוא בונה בצורה כזאת, הכל בשתיים, כמו... כמו אלקטרון ופוזיטרון, זה חייב להיות משהו, זאת אומרת, הכל... זאת אמירה,
הרי עולם עקרונית היה יכול להיות שונה, תיאורטית, היו יכולים להיות שם בעלי חיים עם עין אחת או שלוש עיניים, או היה יכול להיות עקרונית שיש שלוש שמשות, כמו שיש הרבה כאלה פלנטות שיש להם שתיים, שלוש, שמונה, או בצדק אני חושב, יש שמונה כוכבי לכת. אצלנו זה כאילו, לפעמים אנחנו לא מבינים מה זה אומר, לא מבין, אוקיי, לא מבין. אבל אתה יודע שמישהו נמצא בצד השני של הקו. כשאתם מדברים בטלפון, אז אתה יודע שיש שם מישהו, אולי הוא שותק, אולי הוא עושה צלילים רק, אולי רק שורק שם משהו, אבל אתה יודע שיש מישהו. שהוא חכם. ואז כשאתם חיים ככה, אז אתם חיים כל הזמן בדו-שיח. כל הזמן בניסיון לפענח. זה חיים אחרים לגמרי. פשוט תדעו, זה חיים אחרים. אם יש לכם עדיין פה מישהו שלא קרא את הספר שלי להקשיב לחיים, אני ממליץ לכם בחום, פשוט תעשו את ה... תקדישו לזה, זה תוך כמה שעות אפשר לגמור את הספר קטן. הוא גם קוראים אותו מהר, הוא כזה קל לקליטה. זה חיים אחרים. כשאתה חי בדו-שיח, כשאתה נמצא ככה, או אתה חי סתם, סתם, בסדר, נחמד. אז גם פה, רע, פתאום חזק באים ואומרים לנו, רע וטוב זה גם משהו שהתחלק לשתיים. זה יש פה משהו אחר, מהו האחר הזה? הוא נקרא טוב מאוד, והוא כולל בתוכו טוב ורע כאחד. זאת אומרת, זאת מציאות פרדוקסלית, שהיא, אם היא פרדוקסלית, זה אומר ששורש שלה הוא על-עולמי. כי העולם שלנו הוא נקרא בהגדרה אלמא דה פירודה, כלומר, עולם של פירודים, ואיך נקרא העולם האמיתי, מה ששם הכל קורה באמת ולא רק בהתגלויות, על מדי ייחודה, ייחודה, סימן שיש שם, שהטוב ורע, זה דבר אחד. ולכן חז"ל באים, מספרים לנו על מציאות העליונה ההיא, ואומרים שה... טוב ורע, אבל יש משהו יותר עליון, מחובר. טוב מאוד. אומר על זה הרב קוק, תסתכלו מקור 2 א', וכיוון שהוא, כוונה הרע, תוכן של בריאה, עשויה מטעם גבורה של מעלה, אנו יודעים בבירור שאינו... שאינה ברואה כי אם לשכלל על ידה את המציאות. אין דפים? מה? אין לכם? הנה, הנה, יש פה. ואין מה שכתוב פה. הרע זה דבר שנברא, הוא לא מעצמו, הוא לא מופיע. הקדוש ברוך הוא ברא, רע, נכון? איך אנחנו יודעים שהשם ברא רע? נכון, פסוק. הנביא אומר לנו שהקדוש ברוך הוא ברא רע. אם הוא ברא רע, סימן שיש לזה צורך, סימן שהוא בא
לשם טוב, בשביל טוב, שהוא חלק אינטגרלי, כלומר עצמי, של הטוב. אז בואו נקרא, איך, נראה איך נראה בפנים, מהתחלה, כן, 2א. וכיוון שהוא תוכן של בריאה, עשויה מטעם גבורה של מעלה, אנו יודעים ברור שאינה ברואה כי אם לשכלל על ידה את המציאות, שכל טוב הכללי והפרטי בצורה יותר עליונה ונפלאה, בצורה כזאת, סליחה, אני קראתי לא נכון, שאינה ברואה כי אם לשכלל על ידה את המציאות של טוב הכללי והפרטי, בצורה יותר עליונה ונפלאה, בצורה כזאת שמבלעדי התוכן של הרע, לא הייתה מציאות של הטוב שלמה כל כך. ובזה אנו מכירים שיסוד הפנימי של הרע הוא תוכן של טוב, והתוכן של טוב שורשי ומעולה מאוד. מובן, נכון? עכשיו, אם אנחנו מבינים שהכל התחלק, וכל מה שאנחנו קולטים, כל מה שאתם רואים בעולם, הוא חלק של משהו. רואים בעולם, או קולטים, או שומעים, או מבינים, זה רק חלק. הוא רק פרגמנט, קטע של משהו. עכשיו, האם זה ככה גם ביחס לקדוש ברוך? האם גם הקדוש ברוך הוא חלק של משהו? ושוב, אני מזכיר לכם, אנחנו לא מדברים על ריבונו של עולם, אלא על הופעה, הופעה אלוקית. וחז"ל באים ואומרים לנו, כן, גם שם השם זה חלק של משהו. גם הוא התחלק לשתיים. למה הוא התחלק? תכף נראה, אבל שכשאנחנו אומרים השם, אנחנו תמיד אוטומטית יודעים שזה פן אחד של משהו הרבה יותר גדול ושלם. פן אידיאלי, פן אלוקי, פן על עולמי, פן נצחי, פן גדול, אבל זה רק פן. שם השם עצמו, הפה לא יכול לומר ואוזן לשמוע, מהו? אין שום דבר, שום מילה, כלום. ואותו תוכן שאנחנו קוראים לו אלוקים, זה רק חלק של משהו יותר עליון. אומר על זה רש"י, תסתכלו מקור 4, ויאמר משה, כי יד על כס יע, מלחמה על העמלק מדור דור, אתם זוכרים, זה המשך. ידו של הקדוש ברוך הוא הורמה להישבה בכיסו, להיות לו מלחמה ואיבה בעמלק עולמית. ומהו כס? ולא נאמר כיסא, אף השם נחלק לחציו. נשבע הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם ואין כיסו שלם עד שימחה שמו של עמלק כולו. וכשימחה שמו יהיה שם שלם, השם שלם וכיסו שלם. כלומר, כשאנחנו מדברים שלעתיד לבוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אנחנו מדברים שהיום זה לא ככה.
יש השם ויש שמו. הופעתו, מה זה שמו? הופעתו, זה לא מישהו אחר, זה לא חז וחלילה שיש לנו פה שני אלוהים. אבל הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם שלנו בצורה מפוצלת, שיש בחינה שנקראת עולם, ויש בחינה שנקראת ריבונו של עולם. מה אתם חושבים? מי זה אותו שמו? השם אחד הוא שמו. מי זה שמו? דברים שזה לא מדובר על משהו טכני, כאילו קוראים לו שם מו-שה. מו יפגוש ש-שה יום אחד. ביום ההוא יהיה מו ושה אחד. זה לא כך. אתם מבינים שלא זה, זאת הכוונה. אז מה זה שמו? מה? כן, שמה הוא? מה? כן. כן, נכון. ומה אתה אומר? אני חושב שזה לא, כאילו, אוקיי, נגיד ולא, אבל השאלה פה מה זה שמו? אתה אומר, איך זה יהיה לעתיד לבוא שלא יהיה רע, ואוקיי, אולי. אבל מה זה שמו? ואתם אומרים דברים נכונים, פשוט אתם, אתם נגיד, אומרים, שמו זה הופעה אלוקית בעולם, נכון? זה מה שאתם אומרים. אז איך זה יהיה לעתיד לבוא? אם שמו זה הופעה אלוקית בעולם, ומה יהיה לעתיד לבוא? שיהיה מה? מה ש? כן. נכון. אתם יודעים, אולי אני אתייחס קודם מה שאמרת, שזה לא יהיה רע בעולם. אתם יודעים, זה לא ייתכן שלא יהיה רע בעולם. כי אם אין רע בעולם, אז גם לא יהיה טוב. אתם מבינים למה? אתה מבין למה? בהיגיון, נכון? אתה מבין את זה? זאת אומרת שיהיה רע. יכול להיות אחרת? אז אי אפשר להגיד גם, אם מושגים לא רלוונטיים, אז אי אפשר להגיד שלא יהיה רע בעולם. אתה מבין את זה, נכון? זאת אומרת, לא, מה לא קיים? אבל אין מושגים כאלה. אז לא יכול להיות שלא יהיה קיים. אם אין מושג, אז אין, אז לא, אז מה, יכול להיות משהו לא קיים, רק כשיש לו מושג. זהו, אתם יודעים, זה לא יכול להיות שלא יהיה רע. רע חייב להיות. למה? כי אם אין רע, אין טוב. כבר ראינו את זה, נכון? אתם מסכימים עם זה? או שלא? אתם מבינים למה? למה אם אין רע, אז גם אין טוב?
כי מה החלק אינטגרלי, מה המשמעות של טוב? ההטבה. אם אין רע, אז גם אין ההטבה. אם אין ההטבה, אין טוב. נכון, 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 נכון. ואז? כן. לא, לא. אני חושב שאתם בטח זוכרים שם, שם גמרא אומרת שהוא ישחט את יצר הרע, ואז הוא יעשה ממנו מה? מאכל לצדיקים. זה הכוונה לוויתן. זה היצר רע, שאנחנו עושים סוכה מאורו של לוויתן. אנחנו משתמשים בו. והצדיקים אוכלים את ה... לא יודע אם זה יקשר, אבל... אבל הם אוכלים אותו. מה זה אומר שהם אוכלים אותו? זה אומר שהם ניזונים ממנו, נבנים ממנו, משתמשים בו לטובה. אז אנחנו חוזרים לשאלה לגבי... נכון. ואיך זה נקרא כשהם מתחברים? טוב מאוד. זה המדרש שלנו. אז סימן שאם רע וטוב מתחברים, אז שניהם קיימים, ואנחנו מבינים את ערך, מה תורם לזה וזה, זאת אומרת, ירע, רק שזה כמו שכתוב לעתיד לבוא, שיהיה נחש. כן, אתם זוכרים שם, בישעיהו יש איזה, בחזקאל, יש כזה, כל מיני מירות כאלה, שלעתיד לבוא יהיה נחש. והנער קטון, משחק עם צפעוני, אתם זוכרים שם כל מיני פסוקים כאלה, יש הרבה. ומכניס שם יד על חור פאטן, ביטויים כאלה, אתם זוכרים את זה? מה זה חור פאטן? פאטן, זה נחש, פיתון, כן? הוא מכניס יד שם איפה זה, וקוברה, ומשחק עם קוברה, כן? אז למציאות האידיאלית. זאת אומרת, יש רע. רק הוא לא מזיק, אבל רע קיים. ומתארים מציאות אידיאלית. גם מציאות לפני החטא הייתה אידיאלית. והיא כללה את מי? נחש. לפני החטא היה נחש. איפה? בגיהנום הוא היה? בגן עדן. זאת אומרת שבאידיאל יש רע. רק הוא לא מזיק, רק אנחנו שולטים בו, רק אנחנו יודעים לנצל אותו, כן, להשתמש בו, לעלות אותו, להטיב אותו, אבל הוא קיים. כשאנחנו עושים את הפעולה הזאת של העלאת הרע, תיקון הרע, זה נקרא טוב מאוד. לא שהוא נמחק, אין רע, יש רע, רק אתה מעלה אותו. אז אנחנו חוזרים עכשיו לשאלה של השם השם. מה פירוש שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? היום, איך זה נראה? מה זה שם השם היום? אתם אמרתם, הופעה אלוקית במציאות, נכון? זה מה שאתם אמרתם. זה שם השם, נכון? ואיך יקרה לעתיד לבוא? מה? שמה זה אומר? מה המשמעות? עכשיו הוא שמו מופיע במציאות. מה? לא בזוגות, אלא... מה?
נכון, נכון. רק שנייה, רק שנייה. אתם מבינים מה שאתם עכשיו אמרתם בעצם? מה שאתם אומרים במילים אחרות, זה שכשאנחנו אומרים, יהיה השם אחד ושמו אחד, שזה היום, הם לא אחד, אז יש מציאות, כל העולם הזה, העולם הזה, זה שם השם. אבל אנחנו לא קולטים את ערך האלוקי של המציאות. ולכן אצלנו העולם והקדוש ברוך הוא נפרדים. הוא והופעתו. מה זאת אומרת שמו? מה זאת אומרת שיש לך שם? קוראים לך שם. הרי אתה, לא אתה, אתה, לא שם. שם, אנשים בטעות חושבים ששם זה מהות, זה טעות, זה לא נכון. מישהו שקוראים לו דוב, אז זה, או אילן, אז זה מהות שלו, שהוא אילן? זה הופעה, הוא מופיע בתור בחינה, אספקט, מימד. של אילן, דוב, או משהו אחר, משה, יוסי. הופעה. אז העולם שלנו הוא שמו. מה? זהו, זה מה שאני רוצה להגיד. אז זה לא אומר ששמו יתבטל, כמו שרע לא יתבטל. מציאות לא תתבטל, אלא מה שקורה זה שאנחנו נבין את ערך האלוקי של המציאות. בדיוק. זה נקרא שיהיה... שלא מוגבל. נכון. אתה צודק. יפה מאוד. נכון. אבל המציאות היא מוגבלת, הופעה מוגבלת, אז איך זה שאין הפרדה הזאת את זה? אלא אנחנו נבין הערך הלא מוגבל של המוגבל. זה גם פרדוקס. לא, תשמע, נגיד, כמו שאתה מבין ערך לא מוגבל, שערך שלך, אתה מוגבל, אתה מופיע פה במציאות בגוף, אבל הערך האמיתי שלך הוא ערך אלוקי. איך אתה קורא לזה? נשמה. זאת אומרת, אנחנו קולטים את עצמנו בצורה של מוגבל. אבל באמת, באמת, אנחנו גילוי אינסוף אלוקות. זה אולי ככה אפשר להגיד. העולם בעצם בחינה של חומר, בחינה חומרית של האלוקות. או כמו ש... כמו שאפשר להגיד, שיתגלה לעתיד לבוא ערך האלוקי של החומר. טוב, אתם מכירים את זה, את הרעיון הזה הרבה, נכון? שהחומר והחול, יש בו בחינה יותר עליונה מהקודש ומהרוח. היה לנו שיעור על זה שלם, על יום העצמאות, יום ירושלים, דיברנו על זה הרבה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו קוראים, מחלקים, זה חומר, זה רוח, זאת חלוקה מתודית. זה נושאים ארוכים, אבל הכוונה היא שאנחנו נבין את ערך האלוקי של המציאות, וזה נקרא שם אחד ושמו אחד. אין הפרדה, אין הבדלה, זה אותו אחד. והיום יש הפרדה, איפה? בקליטה שלנו, תודעה שלנו. התודעה שלנו היא מצומצמת, מוקטנת, פרגמנטרית, קטעית.
ולכן אנחנו קולטים שיש עולם, ויש ריבונו של עולם. והתורה מלמד אותנו, וכל העניין של תורה, לכוון, ללמד אותנו, לרומם את תפיסתנו, את קליטתנו של המציאות. וכשאתה מתעלה וקולט את זה אחרת, אז פתאום אתה מגלה שאין עוד מלבדו. כן, כן, זה תלוי בנו. ובשביל זה אנחנו לומדים תורה בעצם. כדי לדעת איך לקלוט מציאות בצורה נכונה. מה אתה אומר? יש לזה שני דברים. יש גאולה שהיא תבוא בעיתה ובאחישנה, אז באופן פשוט זה באחישנה, מה שאתה אומר. אבל, סליחה, בעיתה. באופן פשוט זה בעיתה. עד שלא נשנה את התודעה, לא תבוא גאולה. אבל יש תהליכים כאלה שהם אחישנה. זאת אומרת שהם יכריחו אותנו לשנות את התודעה. לצאת מהתפיסה הפשטנית של הקליטה, של העולם, של הכל. כי באופן פשוט, אנשים פשטנים, אנשים הכל בסדר, כאילו מחשבה פרימיטיבית. וכשצורך, כן, קדוש ברוך הוא, איך זה אחישנה, באיזה אופן זה יהיה אחישנה? אז למשל, שואה, זה אחישנה. אז אנחנו לא רוצים שתבוא שואה, שיהיה הכרח, שיהיה דחיפה, שיהיה כוח שמכריח אותנו לחזור בתשובה. אנחנו רוצים בעצמנו לחזור בתשובה, להתעלות, להתקדם. וזה, וכשאנחנו נעשה את אחישנה, לא שקדוש ברוך הוא יצטרך להכריח אותנו. אבל שורה תחתונה, אתה צודק. עד שלא נשנה תודעה, כלום לא ישתנה. הכריחה אותנו לחזור לארץ. לא. פשוט, הייתה אפשרות לעלות, לא עלינו. ושואה הכריחה אותנו בסופו של דבר לעלות, אז זה נקרא אחישנה. שינתה תודעה, נכון, שאלה טובה. איך זה שינה תודעה? חלק זה השתנה על ידי זה שאנשים אמרו, אוף, בשום מקום, אין לנו פה מקום, בכל מקום הורגים אותנו פוגרומים וזה, רק לארץ ישראל. זאת אומרת, הם על ידי שוט, הבינו, כמו שרב קוק קורא לזה, שוט, בממרי הראייה, הבינו שאין להם מקום אחר בעולם, חייבים להגיע לארץ ישראל. זאת אומרת, הם התחברו לארץ ישראל בר כוחם. ויש כאלה, שהם הגיעו, נולדו פה, לא משנה, אבל הם פתאום רואים, לא, אני אוהב את הארץ הזאת, אני רוצה אותה. כמו אם הבנים שמחה, כמו הרב טייטלר. אז שואה לא הכריחה אותו לבוא לארץ. הוא פתאום הבין שכל זה בשביל זה, ומהו ערך ישראל, ערך של ארץ ישראל, הוא הבין. אז הוא לא זכה לעלות, אבל הוא קלט. אתם יודעים מה אני מתכוון, כן? השתנה. אז הוא לא יחידי שכזה היה. הוא כתב ספר, אבל היו הרבה אנשים שנפל להם הסימון. קלטו. אז זה השתנתה תודעה. נכון. חלק ככה, וחלק, כמו שרב טייטלר, הוא לא עלה, הוא הבין את זה שם, בהונגריה, בגולה. הבין, קלט. בעקבות אירועים, בעקבות זה,
אז כל מה שאנחנו לומדים, מדברים על אחדות, על הרעיון האחדות, מקום הרע בעולם, מה זה זה, כל הדברים הללו, אנחנו יום אחד נבין, ועד שלא נבין, כן, לא תהיה גאולה, פשוט אפשר לעשות את זה על ידי לימוד, על ידי זה שאתם תפיצו את הרעיונות הללו חוצה, ותלמדו להחזיר אנשים בתשובה לא קטנה שאתה תקבל אחר כך גן עדן והפנמה של כל תורת הרב קוק, כל הדברים שאנחנו מדברים פה. כשיש תפיסה אחדותית, אז אתה חי בעולם אחר. כמו שאנחנו פעם דיברנו, אני חושב על זה, שעולם זה לא מציאות, אלא זה עולם. אתם זוכרים איך ניסחנו מה זה עולם? עולם זה אופן הקליטה. יש מישהו שלא מבין מה שעכשיו אמרתי? למה עולם זה אופן קליטה? כל עולם, עולם, מושג עולם. עולם שלנו, עולם הבא, עולם, כל עולם, מושג עולם. מה? כן, קליטה שלנו. אני חושב שהבאתי לכם את הדוגמה הזאת הרבה פעמים, אבל אולי אני אביא... מה, מה? כל מה? לא, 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 על העיוור. העיוור בחדר. לא, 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 לא. על העיוור אתם לא זוכרים, אז אני אגיד לכם לסיום. תראו לכם שבכיסא הזה יושב בן אדם שהוא חירש. והוא שומע את השיעור שלנו, יושב פה, שומע שיעור, ואתם מבינים שהוא לא מבין כלום? שהוא רואה שהוא מגרד עם העיפרון ככה על יד האוזן, והוא נרדם, והוא מחייך, והוא כותב משהו, זה מה שהוא רואה. זה השיעור בשבילו. מה היה שם בשיעור? אמר, הוא גלגל ככה בראש, והוא מוצץ אצבע, וזה בשבילו השיעור. נכון? עכשיו, תארו לעצמכם, למה הוא ככה קולט? כי עיקר ההתרחשות פה, עכשיו, בשיעור הזה, זה היה התרחשות רוחנית, או השכלית, הבנתית. והוא רואה, אבל הוא בעולם אחר. אנחנו היינו בעולם אחד, והוא בעולם אחר. אבל תראו לעצמכם שהוא לא רק חירש, אלא הוא גם עיוור. אז הוא יושב פה, אוכל פופקורן, קורא ספר בדיחות שם בכתב ברייל, צוחק, צוחק, כיף לו, הכל. אתם מבינים שהוא לא יודע שאנחנו נמצאים פה עכשיו, בחדר הזה? מה? יושב, ואנחנו פה, כל השעה הזאת, הוא לא יודע שהיינו פה. אם אף אחד לא יגע בו, כן? אתם מבינים שהוא נמצא בעולם אחר? כי העולם זה אופן הקליטה. הוא לא משהו פיזי, זה תלוי איך אתה קולט. ועכשיו, יש לנו 5 חושים, ואנחנו מנענו, הורדנו ממנו 2, נשארו לו רק 3. הוא אפילו יכול להריח גם מקופסת טבק שלו. והכל חי בעולמו. עכשיו, במקום שיש לו 5 חושים, תראו לעצמכם שיש לו 7. במקום 3, יש לו עכשיו עוד 2 נוספים למה שיש לנו. למשל, היכולת להיות invisible. לא נראה. ואז אנחנו מסתכלים עליו וחושבים שזה כיסא ריק.
אז מי פה עכשיו חירש ועיוור? מבינים שאתם עכשיו בעולם אחר, והוא מסתכל אליכם ואומר, וואו, איזה חמודים. לא נורא, לא נורא. הם עוד ילמדו בישיבה, הם יקלטו, הם יקלטו, אל תדאג. זה נקרא עולם. עולם זה אופן הקליטה. מציאות כשלעצמה, היא אינסופית. זה מה שהתכוונתי להגיד, שביום ההוא יהיה. אנחנו נבין שהחומר זה לא גוף של קדוש ברוך הוא, אלא זה מאופן התגלות. בסדר, מה? כן. זה. מה שעכשיו למדנו, ובעיקר בדברי הרב קוק, מהר"ל, כוזרי. מה אתה אומר? בגלל ש עיקר, באמת, באמת עיקר, אנחנו פשוט לא מבינים אותו. העיקר בעיניי זה גמרא. פשוט אנחנו לא יודעים להבין גמרא. ולכן אנחנו צריכים את הרב קוק, מהר"ל, וזה שהם ילמדו אותנו איך לקלוט. גמרא. אבל הספר הבא שאני מתכנן, לא עכשיו שאני כותב, אלא הבא, הוא לקחת סוגיות גמרא בסוגיות הלכתיות, לא כמו אין יעקב, אלא ממש סוגיות של הלכה, ולהראות את הפן הרוחני שיש בה מאחורי הסוגיות הללו. אנחנו פשוט, אין לנו בינתיים שפה לזה. זה גמרא על זה סוד. מה, מה? זה גמרא על זה סוד. נכון, בדיוק. הגמרא היא כולה סוד. וברור.